שלום, שמי אלון דהן. אני מנהל את סוסייטי נכסים מאז היווסדה בשנת 1983. משרדנו ממוקם באותו רחוב ובאותו הבניין בדיזינגוף 214 מזה 26 שנים. דבר המעיד על יציבות, אמינות וניסיון. מוניטין רב השנים של סוסייטי מאפשר לנו לגייס את מיטב סוכני הנדל"ן בתל אביב ולעבוד בשיתוף פעולה עם טובי המתווכים, על מנת למקסם את מחיר הדירה ולשווקה בזמן הקצר ביותר. המאפיין הראשי של סוסייטי נכסים הוא שירות אמין ומקצועי הנתמך בטכנולוגיה המתקדמת ביותר. כבר בשנת 1987 היינו בין המשרדים הראשונים בתל אביב שהם החשבו את משרדם. מאז התקדמנו מאוד ופיתחנו את האתר המשמעותי והרציני ביותר בתל אביב. כיום מוצגות פה מעל 600 דירות מצולמות, המהוות היצע ענק ומגוון ללקוחותינו הקונים, וכן בסיס נתונים רחב למוכרי הדירות. כל לקוח שפונה למשרדנו מקבל באופן שוטף עדכונים מצולמים על כל הדירות החדשות שנוספו או שהותקנו בסוסייטי נכסים. העדכונים ממוינים ונשלחים ללקוחותינו בדיוק על פי דרישתם. כך שלמעשה, בעל נכס שמוסר לסוסייטי נכסים דירה לשיווק מקבל כשירות צילום מקצועי של דירתו, הדירה מתפרסמת באתרנו ובכל ערוצי השיווק, ונשלחת באמצעות הדואר האלקטרוני לכל הלקוחות המתאימים לדירה בארץ ובחו"ל. מה שמבטיח שהלקוחות המבקרים בנכס הם לקוחות ממוקדים שצפו בתמונות הנכס והנכס מתאים לדרישתם. בשלב הבא, כאשר לקוח מביע את רצונו לנהל משא ומתן לרכישת הנכס, בא לידי ביטוי במלוא עוצמתו ניסיוננו רב השנים בניהול משא ומתן וגישור בין הצדדים. אנו במשרד סוסייטי נשמח לעמוד לשירותכם ולראות אתכם בחוג לקוחותינו.